הטרגדיה הקומית בקרב המאמינים הוא שיש ספר שנכתב לאורך שנים בתקופות שונות ועם אפילו ניסוח של מילים וכתיבה שונים, ואז יש כפילויות, סתירות, שינויים, טעויות, אבל המאמינים, ומה הטרגדיה פה? המאמינים חושבים שכל הספר הזה יש בו קדושה אחת, והוא נכתב כולו בזמן אחד על ידי אלוהים. עכשיו, זאת הטרגדיה. עכשיו, למה זה קומי? כי אז המאמינים צריכים ככה, היות וזה אלוהים כתב, והוא חוכמתו לא כחוכמתנו, ומחשבותיו לא כמחשבותנו, ואין לו זמן, ואין לו מקום, והוא סיבת עצמו, אין לו סיבה חיצונית ממנו. הוא חיבר ספר, ואז כשהם קוראים את הטקסט, הוא מאוד מבולבל, הוא כופל את עצמו, משלש את עצמו, הוא קצת אומר, ואז הקומי בזה, שהם צריכים עכשיו ליישב את כל, את כל הסתירות והכפילויות והטעויות שיש בטקסט הזה. זה באמת טרגדיה קומית. אז בואו נראה דוגמה נוספת לעניין הזה. בפרשת בו, הפרשה שהמאמינים קוראים אותה עכשיו בשבת בבית הכנסת, כמובן שהם קוראים אותה כדבר קדוש ובכלל מזלזלים בתוכן, ולכן גם לא כל כך שמים לב לבלבול שם. אז בפרשת בו אלוהים כבר מגיע למכת בכורות, שזה המכה הגדולה, ויהי בחצי הלילה ואדוני יכה כל בכור. אוקיי, ואז בפרק י"ב בספר שמות מסופר כך מפסוק א'. שימו לב מה קורה פה, איזה בלגן ואיזה בלבול. עכשיו הרי, אוקיי, הוא הולך לתת מכת בכורות, ואז אלוהים מצווה ככה. אדוני קודם כל אומר למשה, החודש הזה לכם ראש חודשים, כאילו כשאתם יוצאים ממצרים זה יהיה ראש השנה שלכם, ראש החודשים, שזה בעצם ניסן. מה אתם צריכים לעשות? אדוני אומר למשה, קחו להם, ויקחו להם איש שה לבית אבות, כל אחד צריך לקחת איזה שה, איזה סוג של טלה או כבשה, שה תמים בן שנה. הוא כל כך מפרט את הדקדוק של המצווה הזאת, שזה פשוט לא יאמן. איך מעיזים הרבנים להגיד שהוא נתן גם תורה שבעל פה? אם היה נותן תורה שבעל פה, היה צריך לקצר פה, ואז את היתר בתורה שבעל פה, לא, הוא דקדק, שה תמים בן שנה. תקראו שם, תראו איזה דקדוק יש שם. ואז הם צריכים לשחוט אותו ולקחת מהדם ולתת אותו על המזוזה ועל המשקוף, ולא לאכול את הקורבן הזה מבושל, רק צלי אש. ואז כשאתם מורחים את הדם על המשקוף ועל המזוזות, משקוף זה העליון שמשקיף, והמזוזות זה שני העמודים של הדלת הניצבים, ואז ראיתי את הדם ופסחתי עליכם. טוב, אלוהים צריך סימן כדי לפסוח. ואז בפסוק י' כתוב כך, והיה היום הזה לזיכרון. אני בכוונה מדגיש את זה, כי אתם תראו בהמשך. והיה היום לזיכרון, וחגותם אותו חג לאדוני לדורותיכם. חוקת עולם תחוגו, שבעת ימים, עוד לפני שהם יצאו ממצרים. הוא מצווה אותם, את בני ישראל. תזכרו את הפרט הזה, כדי שיהיה הקשר, הקשר היסטורי לסיפור. הם עדיין לא יצאו, כי הוא הולך רק מתארגן לקראת המכה של בכורות מצרים. ואז הוא אומר להם, תשימו דם ואני אעבור, אפסח על הבתים שלכם, ושזה היום הזה יהיה לכם לזיכרון. חוקת עולם תחוגו, זאת אומרת זה לא רק עכשיו אלא זה לדורות, גם כשתבואו לארץ. ושבעת ימים מצות תאכלו, כל מחמצת לא תאכלו. לא יודע למה פתאום נכנס פה החמץ, מאיפה זה בא להם החמץ הזה, וכל מחמצת לא תאכלו, כי זה לא קשור על שהם לא הספיקו לאפות, כי הם עדיין לא יצאו. אוקיי, זה אדוני אומר למשה. ואז עכשיו תורו של משה להגיד לזקנים מה שאדוני אמר למשה. ואז עוד הפעם, ויקרא משה לכל זקני ישראל
את כל הסיפור הזה, לקחת את השה, לשים את הדם על המשקוף ועל המזוזות, את כל, ואת השבעת ימים תוכלו מצות, עוד פעם, חוזר עוד פעם. מה הדבר הזה? מה זה הסיפור הזה? יש איזה שינויים קטנים, כמו שפתאום משה הוסיף על דבריו של אלוהים, כי הוא בא ואומר, לקחתם אגודת אזוב וטבלתם בדם. אלוהים לא ביקש לקחת אזוב ולטבול בדם, הוא רק אמר, תשחטו את הפסח ותמרחו את הדם על המשקוף ועל המזוזה. אם איך תמרחו, אדוני לא ציין למשה. אבל משה כשדיבר על הסכמים, הוא ביקש לעשות את זה עם אגודת אזוב. יאללה. ואז כתוב, ויהי בחצי הלילה, ובא אדוני ומכה כל בכור, ואז בני ישראל יוצאים. יופי. מתי הם יוצאים מרעמסס, מקץ 3,400 שנה. כאילו אם היו 400, מציין את התאריך, מציין את הזמן, זה היה בניסן, 430 שנה אחרי שירדו, התחילו בני ישראל להיות במצרים. ואז שוב הוא חוזר בחזרה עוד הפעם על קורבן הפסח בפרק י"ב, פסוק מ"ג. מה הקטע פה? מה קורה פה? זאת חוקת הפסח, כל בן אחר לא יוכל. ועוד פעם חוזר על קורבן הפסח שהוא התחיל אותו כבר אז, ופירט אותו. ואחר כך שוב, אחרי שהוא מסיים את קורבן הפסח, פתאום עוד פעם, אחרי שכבר כתוב שהם יצאו ממצרים ויצאו מרעמסס, ועשה סיכום ש-430 שנה היו במצרים, אוקיי, סגרנו בני ישראל, אופס, יצאו ממצרים. פתאום עוד פעם קורבן הפסח, ובסוף קורבן הפסח, שוב, ויהי בעצם היום הזה, הוציא אדוני את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם. מה, למה עוד פעם? אתה כבר סיפרת, אתם מבינים שיש פה כמה סיפורים חוזרים, שזה מראה על כמה מחברים שחוזרים? עכשיו רגע, זה עדיין לא סיימנו. ואז בפרק י' ג' פסוק א', יש נושא חדש. עד עכשיו היה לנו את שבעת ימים מצות, תאכלו ולא לאכול מחמצת וזה. הדבר השני זה את הקורבן הפסח, שזה בעצם הם לקחו איזה תלה, שה, שחטו אותו, סימנו את המזוזות על המשקוף, וזה צריך להיות לדורות. תמיד לפני הפסח אתם צריכים לשחוט שה, כדי, למה? תזכרו, והיה היום הזה לזיכרון, כדי שתזכרו את המכת בכורות הזאת שהוצאתי אתכם מארץ מצרים. עכשיו יש פרשה שלישית שקשורה לעניין הזה, יש לנו מצות, קורבן הפסח, והשלישי הוא בפרק י' ג' פסוק א'. ואז אדוני אומר למשה, קדש לי כל בכור בכל בכור רחם בבני ישראל, באדם ובבהמה לי. זאת אומרת, בגלל שאלוהים כאילו יקרא את בכורות מצרים, אני רוצה שכל הבכורות יהיו שלי, של אלוהים, באדם ובבהמה. ואז שוב הוא חוזר עוד פעם, אחרי שהוא אמר על הבכורות שהם שייכים לאלוהים, עוד פעם חוזר על שבעת הימים של לאכול מצות ולא לאכול חמץ, ומסיים, והיה לאות על ידך ולזיכרון בעיניך. מה הכוונה? שכשאתה לא אוכל חמץ ואתה מביא לי כל בכור באדם ובבהמה, זה יהיה לך לאות על ידך ולזיכרון בעיניך. זה הכוונה, כמו שהפסוק הקודם, שקראתי והדגשתי אותו, והיה היום הזה לזיכרון. כאילו, היום הזה אני רוצה שתזכרו אותו. איך הם הגיעו לתפילין, זה פשוט לא יאמן. איך הם הגיעו, והיה לאות על ידך על זיכרון, כאשר הוא מדבר על פסח, על מצות, ועל שהבכורות של באדם ובבהמה הם לאדוני. עכשיו, זה לא הסוף. ואז שוב בפרק י' ג' פסוק י' א' עוד פעם. והיה כי אביאך אדוני אל ארץ הכנעני, ושוב את כל העניין הזה של בכור אדם ובכור בהמה. ושוב הוא מסיים, והיה לאות על ידך ולטוטפות בין עיניך. כלומר, שתזכרו את העניין הזה של הבכורות, איך הם הגיעו לתפילין, לאלוהים הפתרונים. ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.